שלום, הבית שלי החמוד מחכה לאורחים בערב. נעשה פה כיף חיים, ייכנסו דרך פה, יפגשו את השולחן שיהיה מלא בכיבודים. מקווה שהשלט החנייה אני אצליח לשים אותו. יש מאחורי הבית שטח גדול, מי שיהיה צמא מיד יוכל לבוא לפה. יש פה תמי 4, ישתה, יש פה גם ויטמינצ'יק, והוא ימשיך הלאה. רוצה להישאר במזוג, הוא יישאר. רוצה לשמוע מוזיקה, הוא ישמע. המזגן, הכל בסדר. הוא יצא החוצה, הוא יצא לעשן. יהיה לו פה שטח גדול מאוד עם כל מיני סוגים של כיסאות, קמפינג, רגילים, חלק מהאנשים גם יביאו. כיף חיים, הנה פינצ'י שם. כן, אם ייכנסו דרך השביל, ימשיכו הלאה לכיוון ההוא, ומאחורה מגרש גדול לחניה, שבעתיד יהיה של 3 קוטג'ים, אבל כרגע הוא יהיה המגרש לחניה. פה זה החנייה שלי, לא מתחלק בטוסון, שלי. זה הבית החמוד שלי, בית קטן בערבה. התריס הזה הוא תריס של החדר השלישי, שהוא חדר המיועד לנזקקים שרוצים, שיכולים לישון בו עד שבוע, מקרר מלא, מפתח, והם צריכים רק לנקות את המטבח אחרי שהם עושים אוכל. יש גז ויש מיקרוגל ותנור. מעבר לברושים, אגב, מיועד 8 דונם המיועדים לפארק אקולוגי, ומהצד הזה יש גם שטח ציבורי פתוח. בקיצור, אני בגן עדן. השטן, מה זה מקנה? הוא לקח אותי פעם לגיהנום והזהרתי אותו שלא כדאי לו, והדלתיים היו סגורות, אז לא הייתה לו ברירה, הכניסתי לגן עדן, ואז הוא קיבל צעקות מכולם שאני נכנס ללא תור, ישראלי ממוצע, חוצפן, ולוקח להם את כל המשחקים, את הדוקים, את הששבש, ואת הקלפים. אז אמרו, קח אותו מיד חזרה. ואז הוא לקח אותי בחזרה, והוא קיבל תלונה ממשטרת המלאכים, שהוא לקח נסיעה ללא תשלום, ויורידו לו את זה מהמשכורת. יאללה, ביי.